סליחה? מחיר טוב. סיגלי, למה נדמה לי שאת יכולה לעשות מחיר עוד יותר טוב? נסתדר עם המחיר. אהבנו? מאוד. עוד הנחה קטנה, מה? האמת, נראה לי פתיר. או, כמה עולה הבושם? מה שרשום, זה בהנחה. ו... בשבילי? אני אדאג לך. אתה טוב. לא קל. חדש מקל ומקלאב 365. כרטיס קל 365, המעניק מגוון הנחות והטבות ייחודיות. במשביר לצרכן, באופיס דיפו, בניו פארם, בקשרי תעופה, בצומת ספרים ובסונול. להצטרפות ופרטים ברשתות ובכוכבית 3650. עושים את זה קל.